תודה. אני רוצה להזמין לכאן שניים שנמצאים איתנו לסגור את היום הזה. אנשים שחתומים על הרבה מאוד יצירות, אומנות ותרבות בארץ, והפאנל האחרון ידון בתרבות. אז במקום להקדים הקדמות רבות, אני מתכבד להזמין לכאן שני ידידיי ומוריי, את היוצר אביהו מדינה. ואת הבמאי והתסריטאי רני בלר, בכבוד. הנה, שמו גם שלטים כאלה, שלא תחשבו שזה אביהו מדינה. בכבוד. אני כבר אומר לך, רני, אתה קצת במיעוט, אבל הזקן יגן עליך. למה? זה בסדר. למה אני במיעוט? בכל אופן דיברו כל היום פה, מדינת תל אביב, העיר העין. אז אני אספר לכם. אני חושב שאני לא צריך להציג את אביהו מדינה. אביהו עממי מדינה, ככה במשך שנים אומר ששמו זה אביהו עממי מדינה, כי כל מקום שכתוב לחן עממי זה לחן שלו. ורני מגדולי היוצרים שלנו, סדרות וסרטים וטלוויזיה, ובשנים האחרונות מן הפעילים והמנהיגים הציבוריים והחברתיים הבולטים במסגרת השמאל הציוני, השם ירחם, אבל מרתק מעין כמותו. אנחנו נשמע עוד מעט העניין הזה, והדיון שלנו ידון קצת בפוליטיקה אבל הרבה בתרבות, ובו אנחנו נסגור את העניין. כמו שאני המנחה, אני אתן לעצמי את רשות הדיבור. זאת תהיה הקדמה קצת ארוכה. קודם כל, את הכיסא השלישי הייתה אמורה לאייש חברתנו נטע אריאל, מנהלת של מעלה. לא, היא לא יולדת, היא עסוקה במעלה, היא כבר לא יולדת, היא משקיעה את כל מרצה בתרבות, אבל היא נהדרת. אני אייצג אותה נאמנה, גם מפני שאני מכיר היטב את דעותיה ומורשתה, וגם מפני שלפני שבועיים נפגשנו נטע ואני על במת מרכז בגין בחגיגת 25 שנים למעלה, ודיברנו ממש על הדברים האלה בעצמה. אני אפתח בסיפור גם אישי. אתם לא הייתם פה כל הבוקר, אני חפרתי עם סיפורים אישיים שלי, אבל הקהל הגיב בחום, אז אני מרשה לעצמי. אז הסיפור האישי גם הוא קשור לעבודתי בגלי צהל, וסיפרתי לכם שאני משדר תוכנית חדשות ביום שישי בבוקר. בסוף כל תוכנית יום שישי בשעה 8 יש שיר לסיום. השיר הזה הוא שיר יפה שאני אוהב, אני בוחר אותו. פעם היה לי שם פינה של חברינו עומר בן רובי, קראו לה ארון השירים היהודי, היה מביא שיר כזה מן המוזיקה היהודית המתחדשת. השמענו אותך אינספור פעמים, אביהו, בפינה הזאת. ועכשיו הוא עזב לתאגיד השידור הציבורי, שתוך 30-35 שנה יתחיל לפעול, עניין פעוט של דור וחצי, ואני נותרתי לבדי, אז אני בוחר שיר. אז לפני חודשיים היה יום ירושלים. יום ירושלים הייתי צריך לבחור שיר. אז אני אומר לעצמי, איזה שיר נבחר? יש לנו שבחי ירושלים, ויש לנו ירושלים של זהב, ויש גדליה רבע איש ושכונות ירושלים, וזאת ירושלים מעל פסגת הר הצופים. רק אתה מתחיל את הרשימה, חודש לוקח לך. פתאום אמרתי לעצמי, רגע, על מה אני גדלתי בעצם? אני, יש לי שיר ירושלים שאני אוהב אותו, אהבה עזה. הוא שיר חסידי, שמרדכי בן דוד. עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים, נבואת זכריה. יש לחן נהדר של יוסי גרין, מרדכי בן דוד שר אותו, גדלנו עליו. עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים. די, שירת נשים, שקט עכשיו. אוקיי, אז אמרתי, אני אוהב את השיר הזה, אני משמיע את השיר הזה. אמרתי לנועם קליין המפיק, תביא לי, הוא גם חרדי יצא, תביא לי את השיר של מרדכי בן דוד. תוך דקה הוריד אותו, הוא כמובן לא על שום פלייליסט שבעולם, מצא אותו, השמענו את השיר. מרדכי בן דוד שר את השיר הזה חסידי, בהגייה החסידית. אוי דיישבו זקנים וזקנו יסביר רחוי. זה קצת זר לאוזן הישראלית הרגילה. נו, בסדר, אנחנו מסתדרים עם זה. השמעתי את השיר הזה, השעה הייתה 7:50, שיר נפלא, באמת, אני אתן לכם אותו אחרי זה.
משמונה עד 12 בצהריים אני קיבלתי למעלה מ-50 הודעות SMS, וואטסאפ ואימייל של חרדים מרוגשים ודתיים לאומיים מרוגשים ששמעו את השיר הזה ברדיו. כל הודעה מחצה לי את הלב וביגרה אותי בחצי שנה. כי פתאום הבנתי איזה איוולת משוגעת עופפת אותנו ובאיזה טירוף אנחנו חיים. הרי האנשים האלה מאזינים לגלי צהל, אחרת לא היו שומעים. ובמשך 60 שנה הם לא העלו בדעתם שהם יכולים לשמוע שיר שלהם בגלי צהל. וכי למה לזזל? מה קרה? עכשיו, כשאני אומר לצוות שלי, אני משמיע עכשיו את ליפה שמלצר, אומרים לי, תגיד, אתה דפוק, נו, מה זה פה, קול ברמה, בחייך. אבל אני שואל את עצמי, למה? למה? זו תחנה שלהם, כמו של כולם. אל תשמיע חצי יום. תשמיע פעם ביום, פעמיים, כחלק מהפלייליסט. ואז אני נזכר ש-15 שנה אחורה, אנשים לא היו כיפה שחורה שלמדו בירושלים בחינוך העצמאי. אנשים כמו אביו מדינה, שזוכים לאחוז מזערי של 85% מהאוכלוסייה שקרואים על הצורה שלהם כבר לא יודע כמה שנים, עמד באותו מצב בדיוק. והוא היה צריך להילחם, לא תגידו עכשיו על משהו בערבית, הוא היה צריך להילחם גם על שמחי ירושלים וגם על תודה על כל מה שנתת, אני לא יודע, על דברים בסיסיים לחלוטין שהם היום חלק כבר נלחמו מלחמה אמיתית, מה שמנחם אותי, כי אם אביו ניצח לפני 15 שנה, אולי אני אנצח עוד 15 שנה, יכול להיות. אז זאת ההקדמה. זאת ההקדמה, זאת הייתה אחת השאלות הארוכות בתולדות הפאנלים, אתה חייב להודות. והשאלה היא, אביו, האם אני צודק בדיבורים שלי? בכבוד. התשובה היא כן. בכבוד, האם זה נכון שהיה מדובר במאבק? האם זה נכון שהתרבות הישראלית נמצאת באיזה תהליך ארוך ומתמשך ותן לנו כמה קווים לדמותו? האמת היא שמה שמטריד אותי עכשיו זה לא מה שדיברת עליו. מה שמטריד אותי עכשיו הוא יותר חשוב לנו כעם יהודי, כישראלי במדינת ישראל, זה שהגענו לציון הגרוע הזה של מיליון ישראלים ילידי הארץ חיים בחוץ לארץ. וזאת הבושה והכישלון הכי צורב שלנו כמדינה. זה מטריד אותי כיוון שאני לאחרונה מופיע יותר בחוץ לארץ מאשר בארץ. כיוון שיש שם הרבה מאוד ישראלים, ישראלים שעשו, לא בגללי, ישראלים שעשו צבא בישראל, שההורים שלהם נלחמו על המדינה הזאת, שקמים אחרי הצבא בקלי קלות, עוזבים את הצ'נטה שלהם ונוסעים לנסות. וזה לא משנה אם זה באוסטרליה, ניו זילנד, אירופה, גרמניה, ארצות הברית, קנדה, דרום אמריקה, אני פוגש אותם בכל מקום. עובדה, כי זה הקהל שלי שם. צעירים בעשור האחרון או שהיה גל גדול כזה בשנות ה-70? יש כבר נהירה של 40 שנה. של צעירים ילידי הארץ לחוץ לארץ, והיום בדוק מיליון ילידי הארץ, ישראלים שלמדו פה, עשו צבא, חיים בחוץ לארץ. כמה יש בקליפורניה, לוס אנג'לס, אתם יודעים? 400,000 בדוק, מספרים, גם אני מתפרנס בהם נורא. זה מטריד אותי, וכאן, ומכאן אנחנו באים לשאלה מדוע. נו, מדוע? מדוע הילדים שלנו עוזבים את הבית, חינוך, יפה, מי אחראי על החינוך? מי אחראי על החינוך? לא, אזרחי ישראל הקוסמופוליטים שמחנכים את הילדים שלנו להיות אנשים קוסמופוליטים, הם מכירים את התרבות של חוץ לארץ הרבה יותר ממה שהם מכירים את התרבות פה בישראל. הם מנופפים כל הזמן בכוכבים ואלילים מבחוץ, ומה שאבא שלי היה אומר, והתערבו בגויים וילמדו מעשיהם. והוא בגיל 21, לאחר שמסיימים את חובתם האזרחית, מסיימים את הצבא, הם ממש מוכנים לחיות בחוץ לארץ, כי ככה חינכו אותם. חינכו אותם רחוק מאוד מהשורשים היהודים, רחוק מאוד מהמסורת היהודית, רחוק מאוד
מהציונות היהודית, לא נותנים, לא מפתים אותם להישאר פה, כי איך שהם מציימים צבא, ישר זורקים אותם לשוק העבודה, תתמודדו. זה, ותסלחו לי, אני יכול, אני אפגע פה במישהו, אבל אותי יותר מעניין הבן שלי, הבן שלך, הבן שלכם שגדל פה, למד פה, עשה פה צבא, מעניין אותי פי עשר מעולים חדשים, שבאים לוקחים את הסל קליטה שלהם ועוזבים לקנדה אחרי כמה שנים, או שהם נשארים פה כי הם ספק יהודים. אותי מעניין הילד שלי קודם כל, הילדים שלנו. זאת לא חוכמה להביא 700 אלף רוסים לארץ ולשחרר מיליון ישראלים בחוץ לארץ כי קשה להם להתמודד. אנחנו לא עוזרים להם מספיק. נו, אז מה עושים? אנחנו לא מחנכים אותם נכון. ניתן, החינוך ניתן בידי שוטים שבאים אלינו בסיסמאות. אני מאוד אהבתי את מה שאמר הרב שהיה פה לפנינו. אני מסכים עם כל מילה שהוא אמר. מסכים עם כל מילה שהוא אמר. אנחנו צריכים למקד את החינוך של הילדים שלנו. בעצם העניין, מדוע אנחנו פה? מדוע אנחנו נלחמים על הארץ הזאת? מדוע אנחנו משלמים מיסים בארץ הזאת? מדוע אנחנו מקריבים קורבנות ודם על הארץ הזאת? מדוע? יש סיבה. למה אתם לא אומרים להם מהי הסיבה? אני חושב שאנשים שנמצאים כאן בעולם לא אומרים להם את הסיבה, מלמדים אותם את הבלי העולם שמסביב, איך להיות קוסמופוליטים, ולא מחנכים אותם איך להיות יהודים, וזה לא משנה אם הם דתיים או חילונים. והעובדה היא שיש בחוץ לארץ הרבה פחות דתיים יורדים מהארץ מאשר חילונים. כי לדתיים שעוברים את החינוך הדתי, הם מקבלים חינוך שבו הם מכירים את השורשים ומבינים את הסיבות מדוע אנחנו פה ולא במקום אחר בעולם. וזה יותר מטריד אותי אם ישמיעו אותי פחות או ישמיעו אותי יותר. כי משמיעים יותר או פחות זה תוצאה של החינוך. כי הם רוצים פה גוון מסוים של חינוך. הם רוצים פה להקים מדינה אירופאית, קוסמופוליטית, נאורה, שכל העמים ממש משתחווים לה, כי מציון תצא תורה. אבל יחד עם זה הם שומטים את הקרקע מתחת הרגליים שלהם. כי הם לא מחנכים את הילדים, את הדור השני, מדוע הם פה? דברים כדורבנות. רני, מה תגיד? אני לא כך מבין את המקום שלי כאן, כי כאילו באתי להיות האופוזיציה של... לא, אביו, אתה יודע שאביו לוקח לעצמו, הוא לוקח לעצמו עכשיו חירות מפעל הבית. אתה דיברת יותר מדי בתור מלכם. קוראים לי רני בלר, אני נולדתי בעיר הדרומית אופקים, לאמא מרוקאית ואבא הונגרי. גדלתי בנגב הערבי כחקלאי. זה גם השילוב הנכון, תדעו לכם, זה השילוב הנכון, לא ההפך, חס וחלילה, ככה זה עובד. כל הזמן מפריע. אני איש קולנוע, עשיתי סדרות וטלוויזיה, ואני מורה ומחנך בישראל, ראש התואר הראשון במכללת ספיר בבית הספר לאומנויות, וממקימי מגמת הבגרות הראשונה באולפנת להבה בקדומים. אז זה לא ממש השמאל הציוני הזה שדיברו עליו קודם, ויותר מזה, אני שמאל ציוני לא הייתי בחיים. אז הכאן הזה הוא זקן אמונה, הוא לא זקן חילונות, הוא אמיתי מהמקום של האמונה. אני נכדו של הרב משה אלקבץ מאופקים. אין לי מושג על מה אתם מדברים. אני יכול להגדיר את עצמי רק כדבר אחד, וזה נבוך. אני נבוך. נבוך מהמצב, נבוך מהמציאות, נבוך מהמחנאות, נבוך מהשנאה, נבוך מהפלגנות, נבוך מהבורות, נבוך מהניסיון להוות את האמת לכאן ולכאן, נבוך מהניסיון של כולנו להיכנס בתוך גדרות אחד, בתוך הגדר של רעהו, ולראות בגדר שממול אויב, אם זה אשכנזים ומזרחים, אם זה ימנים ושמאלנים, אם זה כל המחנאות שאתם יכולים לחשוב עליה. אני הקמתי מפלגה, קראו לה ארץ חדשה. היא לא הייתה מפלגה שמאל. אם תבדקו בקלפי של בחירות 2019 לכנסת, תמצאו כמות אנשים מהימין שהצביעו למפלגה הזאת, לא תאמינו.
30,000 איש הצביעו למפלגה הזאת, 5,000 מתל אביב בלבד. כל השאר מהפריפריה. זו מפלגה שאמרה, די לשחיתות. די להון השלטון. די לעבר אותנו בסיפורי מייסס של שנאה הדדית. מישהו כאן עושה עלינו ביזנס גדול. וגורם לנו התל אביבים, כן? ולאחרים מקדומים לחשוב שאנחנו בעלי חיים שונים זה מזה. כי הוא עושה על זה כסף. והוא עושה על זה הון פוליטי וכוח ושררה. וזה תרבות של 40 שנה לפחות. אני את גלי צהל הייתי סוגר בכלל, כי אני חושב שלצבא לא צריך להיות רדיו. אז גלי צהל בכלל לא מטריד אותי מהבחינה הזאת. נכון, אבל עדיין, קוראים לזה גלי צהל. נכון, זה כבר מזמן לא של הצבא. זה נשאר רק בשם. אולי רני, אולי כל הבעיות מתחילות מזה שאנחנו רוצים להיות עם אחד, שאנחנו שואפים לאיזה משהו אוטופי כזה, כולם ביחד, עכשיו, שכולם ביחד, החזק בתוך הביחד כופה משהו על החלש שהיה ביחד. אני מסכים. בוא נשחרר רגע, וכל אחד ילך לתקוע בכיף. לא, יותר מזה, לא, אבל בוא נשחרר את האמת, בוא נשחרר את המצב, אם אנחנו מדברים על תרבות, ואנחנו כנסנו כאן לדבר על תרבות, תמיד מדברים על תרבות אחרונים. כאילו התרבות זה הדבר הכי פחות חשוב, בוא נשים את זה בסוף של הכנס, אחרי שכולם כבר עייפים וחצי כבר הלכו הביתה. תרבות, לא. מה, יותר חשוב דברים אחרים, למרות שתרבות זה המניפסט. גם, הנה צודק, גם ברדיו, תמיד. אייטם תרבות בא בסוף, פינת התרבות. גם בעיתון. לא, בעיתון ברפאלי, זה בסוף אחד לפני זה. דיברנו על תרבות, ובתרבות, תרבות צריכה להיות תרבות של כולם. ואם יש איזשהו תיקון שאפשר לעשות כאן, הוא התיקון הזה. שכולם ילמדו את התרבות של כולם. גם היהודים שבאו ממזרח וגם היהודים שבאו ממערב המזרחי, כמו המרוקאים והטוניסאים, כל מה קוראים להם מזרחים, הם בכלל באו ממערב. וגם האירופאים, כולם ביחד צריכים ללמוד אחד את התרבות של השני. נכון, את צודקת, וזה התיקון שצריך לעשות, ואני מסכים איתך לגמרי. אם יש משהו שצריך לעשות, זה לעשות את התיקון הזה. התיקון הזה יכול להיות רק אם כולנו נבין שתקציב התרבות של מדינת ישראל צריך להיות לפחות מיליארד שקל, ולא איזה 600 מיליון עלובים שאי אפשר בכלל לעשות איתם כלום, כי חציים זה ספורט. שלוש וחצי מיליארד, אם אנחנו כבר מדברים. אגב, נגעת במילה התרבות, בחצי שנה האחרונה כולנו נמצאים בתוך סיר מבעבע סביב דמותה של שרת התרבות החדשה, שתהיה בריאה, שלא הייתה בארץ, באולימפיאדה, לא הייתה בארץ, הייתה משתתפת איתנו כאן. מה, אתה עוקב אחרי הפולמוס הזה סביב מירי רגב? אני לא חושב שהיו מאז המר שהיה שר החינוך והתרבות, ואחריו הפרידו את שני המשרדים האלה בגלל מניעים פוליטיים, ופתאום משרד התרבות הפך להיות משרד של 500 מיליון שקל, ומשרד החינוך נשאר 54 מיליארד, ואין יותר שר שיכול להחליט, אוקיי, התרבות בבעיה, בואו נעביר את הכספים מהחינוך לתרבות כדי שנקבל יותר. אז משרד התרבות הפך להיות מין אי כזה שיושבים בו מינויים פוליטיים כדי לרצות את האנשים, וזה לאורך כל ההיסטוריה, זה מה שקרה. דווקא משרד התרבות זה מקום שהייתי שם שם שר מבחוץ ל-30 שנה. גאלב מג'אדלה, איזה, כמה בחור? אותו הייתי שם. הוא הכי מבפנים בעולם. אבל הייתי שם אותו, שר תרבות, מבחוץ התכוונתי ולא חבר כנסת. כמו שצריך לעשות, משרד... אביו, שתף אותנו, אתה עוקב אחרי פולמוסי מירי רגב, מה יש לך להגיד בעניין? אני ממש אוהב את מה שמירי רגב עושה. אני תומך בה, ואני מרשה לה גם לטעות. היא רק בן אדם, היא יכולה גם לטעות. וכשהיא טועה אני מעיר לה, והיא מקבלת אהבות. היא מתקנת בפועל מה שאנשים דיברו עליו 60 שנה. אבל הם רק דיברו. היא עושה. וזה ההבדל. וכל האש הזה, כל האש היא שואבת אליה מתוך... שום אש. עדיף שתגיד, כואב לי, מאשר אני אשתוק ואתן לך להכאיב לי. את זה קניתי, אני שומע.
נראה את זה, על זה כולנו מסכימים, אבל במסע הזה שאנחנו עושים, התחלנו באיזו תרבות מוכתבת ומחויבת, ואנחנו עוברים למשהו קצת יותר דמוקרטי בעניין הזה. באיזה נקודה אנחנו נמצאים? מתי זה יסתיים? תשמע, האמת היא, אני קצת נמצא בתרבות, קצת. ואני מוכרח להגיד לך משהו. ואולי עוד פעם אני ארגיז פה הרבה אנשים. יש הרבה חלקים בתרבות, שאנחנו כאילו שותפים לה בארץ, שהיא בדיוק בגדי המלך החדשים. אין בה כלום. יש בה רק פוזה. מבחינה אומנותית אין בה שום דבר. אבל מי שלא רואה כמה היא טובה, פשוט לא רואה את בגדי המלך החדשים. עכשיו יש אנשים שלא מבינים בתרבות שום דבר. אז הם מצטרפים לנישות ומדברים במטבעות לשון, אבל הם לא מבינים מה הם אומרים אפילו. הם פשוט משתייכים לפוזה, ואין בתרבות שלהם שום דבר. יש בפסטיבל ישראל פסטיבל עירום. פסטיבל עירום. הביאו שם 24 מחוץ לארץ, איזה להקה, והם מופיעים שם בעירום. חבר'ה, אין שום הבדל בינם לבין הסטריפטיז. כלום. זה הכל הצגה מינית, כשעוטפים אותו בכאילו אומנות. אתם מאמינים לי שזה בלוף? זה בגלל המלך החדשים. זה בלוף, זה פשוט, פשוט מוגש כאילו אומנותי. בואי נה, בחורה עירומה, עם בחור עירום לגמרי. זה אומנות, זה גסות. זה גסות רוח, ואנחנו מתקציבים את זה. שאלות בסוף. מה אתה אומר? שאלות בסוף, אנחנו לא יכולים לפתוח את זה שאלות, כי אנחנו לא נסיים עד הבוקר, אין לי ברירה, אני חייב להתקשח קצת בעניין. רני, אנחנו נמצאים כאן בהקשר שהוא בגדול פוליטי, מפני שאנחנו מציינים כאן 11 שנים להתנתקות, וההקשר הוא פוליטי, וכשאנחנו מדברים על תרבות ואומנות בהקשרים הפוליטיים, יש לנו נתונים כואבים על השולחן. מה זה כואבים? תלוי למי הם מחייבים. רוב האומנות הממוסדת בישראל נעשית או שייכת לפחות ברמה ציבורית לצד מאוד מסוים של המפה, שהוא שמאל. ואתה יודע שאנחנו המדינה היחידה בעולם שבו תיקו פוליטי זה 70-30. אנחנו המצאנו את זה, את העניין הזה. כך שאפילו לא מדובר ברוב. האמת היא שזה מאפיין אומנות בכל העולם, נדמה לי. תמיד אומנות שייכת, במיוחד אומנות פרינג' שהיא שוליים בהגדרה, אבל תמיד אומנות שייכת לצד של ה... נקרא לזה, לא יודע איך לקרוא לזה בדיוק, כדי לא להעליב. יותר משכיל, יותר אינטלקטואלי, יותר פלורליסטי, יותר ליברלי, איכשהו זה זרוק אותנו שמאלה. בישראל זה עומד להמשיך העניין הזה, כי זה כבר נעשה בלתי נסבל על ציבורים רחבים מאוד. כמו שנראה, העסק מתעורר גם בזכות השרה מירי רגב, שאני, אין לי בעיה עם הדברים שהיא עושה, יש לי בעיה עם הסגנון שלה בעיקר. בכל זאת מדובר בשרת תרבות, ואני לא כך מבין את הסגנון התלהמות וההסתה והשנאה. של שרת התרבות. השרה ברור. בסדר, עזבו, עכשיו רגע, שנייה, אני מדבר על הסגנון, לא מדבר על הדברים, על התוכן אני לא... איזה סגנון? עדיף שהיא תדבר מאשר שיעשו. בסדר, אני בעד לשנות הכל, אני... יפה, איך תשנה? תמשיך לדבר ולהיות נחמד? לא בליצוק, הם אשמים, היא עוד לא הביאה מיליון שקל אחד למשרד התרבות. ועוד איך הם אשמים? לא הביאה עוד מיליון שקל אחד למשרד התרבות. היא הביאה 200 מיליון שקל. 200 מיליון שקל שהיא לקחה אותה ממקומות, אספה אותה מכל מיני פרינג'ים מסכנים שאין להם בכלל... בכלל לא נכון, שתדע לך שאני דאגתי לה לתקציב ממשה כחלון 200 מיליון שקל. לא הצלחתי, לא... אני אישית הבאתי לה. לא אמרתי שאתה רוצה להתבקר. בלי עמלה. ולגילה גמליאל הבאתי 15 מיליון בשביל המבוגרים. ממשה כחלון. מישהו צריך משהו, אפשר לפנות לאביו אחרי ה... אתה צריך ללמוד את העובדות, העובדות לא כל כך מהירות לך. בואו, אנחנו לקראת סיום, תשאפו למשפטי סיום ונסגור את הפינה הזאת. כל מה שאני רוצה להגיד זה ש... אם אפשר, שתי דקות, רק להגיד משפט סיכום, נסיים את העניין.
תפקוד של התרבות, תפקידה של התרבות היא לומר את האמת, גם אם היא קשה וגם אם היא כואבת, ולהגיד את האמת של כל הזרבים של העם היהודי. רגע, שנייה. האמת הזאת היא הארכיאולוגיה של העתיד. אם אנחנו נסתיר את האמת הזאת עכשיו, העתיד לא ילמד את האמת שאמורה להיות. אנחנו יושבים פה על אדמה של מקום ששכתבו בו היסטוריה. היה פה קיבוץ שקראו לו ניצנים. ישב פה, 100 מטר מכאן. ב-48. קיבוץ שהיה מהנוער הציוני עם אלמנטים ימנים. הוא לא היה שמאלני, מה שנקרא בהגדרה. קיבוץ של הנוער הציוני. אז הם נחשבו הימנים. וכיוון שהיה כזה, הופקר והוזנח על ידי מפאי ועל ידי חטיבת גבעתי. ונתנו לצבא המצרי לעלות עליהם ולכבוש אותם. ב-12 בצהריים, אני עושה על זה תחקיר, כי אני עושה על זה עכשיו סרט. נתנו לקיבוץ להישבות בידי המצרים. להיכבש, הפקירו והזניחו, אבל זאת לא הייתה הבעיה. הבעיה הייתה ששעתיים אחרי הכיבוש הזה, ואחרי ש100 איש הלכו לשבי, אבא קובנר הוציא מכתב שיימינג על הקיבוץ, ומאיר פעיל חיזק את דבריו בזה שהוא אמר שמדובר בבושה וכלימה על כך שאנשים נכנעו באמצע היום. הקיבוץ הזה עבר את הכביש וחי עם הטראומה הזאת עד היום. את האמת הזאת היה אפשר לשנות אם מישהו לא היה מנסה לשכתב את ההיסטוריה או לשכתב את התרבות של המקום. על זה אני מדבר. יש לך עוד הרבה קרמות לעשות. תודה רבה. כן. טוב, תודה, אנחנו לא יכולים לאפשר לכל ה... היינו פותחים את זה לשיחה, אבל אי אפשר פשוט, אז אני... חגי, אתה רוצה אחד? אז זהו, אז אני אאפשר רק לחברי חגי אוברמן, לא כי הוא חבר שלי, אלא מפני שהוא איש מקצוע. שבחי ירושלים. לא, זה לא בחוזה, מצטערים, זה יכול... זה חשבונית ש100,000 שקל, עזוב אותך, אנחנו לא רוצים להיכנס לזה, בחייך. הערה של חגי ונסגור את העניין, בכל רם חגי. אם יש שקט יש שום. אני מרגיש שאתם לא תצליחו להכריע את הוויכוח הזה עכשיו, אז נמשיך אותו בחוץ. טוב. לא, אבל הוא רוצה מהבוקר, נשבע לך, אני פה מהבוקר. לא, אתה לא יודע כמה אני מכבד אותך, אבל אי אפשר, מה נעשה? נו, תגיד, בכבוד. בכבוד. היהודים שלנו, החרדים, הבנים, בנות, רוצים לגייס לצבא ולתוך למדינה. מגיע לשכת הגיוס בטבע בתל השומר, ומקבל לכל חייל, שי, ואני שמח. פותחים את השי, מה מוצא בשי? חבלה קנדונית. זה, חייבים לעשות משהו בעניין, אני קורא לכם לפעול נגד הנושא. אז זהו, כן, כן, הפוך, אנחנו צריכים להתרבות בימים אלה. תודה רבה רני בלר, תודה רבה אבי ומדינה, כבוד גדול.